מה אתה עושה, עידו? אתה נוהג באוטו? לאן אתה רוצה לנסוע? עידו, לאן אתה רוצה לנסוע? מיכל לא בבית אבל. איפה מיכל? איפה מיכל? היא לא בבית, נכון? היא נסעה עם אמא ואבא? לא, היא לא נסעה עם אמא ואבא. עם מי נסעה? אבא. אבא של מי? איך קוראים לאבא של מיכל? יאיר. נכון, איך קוראים לאמא של מיכל? ביבי. ליבי, נכון. אז הם שלושתם נסעו באוטו? לאן הם נסעו עם מיכל? עידו, מה אתה אוכל? מה אתה אוכל? ננה. אתה אוכל בננה? כן. איפה אמא? ננה. איפה אמא? ננה. אמא היא ננה? איפה אמא? אמא באה? אמא בבית? אמא בבית? אמא לא בבית, אז איפה אמא? איפה אמא? די. מה די? די. נו. די אוטו? די. אתה רוצה החוצה? די. לאן אתה רוצה ללכת? זה. אתה רוצה לאוטו השני? די. אוקיי, בוא נלך לאוטו השני.